ראש הממשלה, יש את משרד ההתיישבות, יש פה עלייה דרסטית מ-134 מיליון שקלים ל-331. לפי החלטת הממשלה יש 50 מיליון שקל גרעיני משימה, 53 מיליון שקל חטיבה להתיישבות, 34 אכיפה של רשויות בשטחי C, ו-68 מיליון שקל למנהלת זהות יהודית. לפני 4 שבועות הוסיפו למשרד הזה עוד 480 מיליון שקלים כספים קואליציוניים. כסף התווסף. בשנה שעבר 450, השנה זה עוד 286, זה כ-740 ועוד כ-130 השנה, זה מביא אותך לכמיליארד שקלים.